שני מהר. בראבו. תח, מייקל, תח. יואב, תשאר קדימה. הלאה, עם הפנים, לך עם הכדור. שער עשו תנועה. הנה דן. אתם זזים לאותו מקום. בראבו, עכשיו תרגיע. ניקול, ניקו אחורה. בראבו, תרגיע, תרגיע. שחר, דן, אתם רצים לאותו כיוון. דן, תראה את זה, הוא לא יכול לראות, דן. גלגל יובל, לא לצאת. כמה תגיע? כמה עוד אחד, הלאה. טוב. יופי יאיר, זה היה יפה מאוד. כמה רוצים לצאת קצת? מייקל, בוא אחד אבל. יונתן, בוא. מהיר! יונתן תוציא! לא, עבד הקו, תגיע עד אליי, עד אליי, עד אליי, בוא, בוא עד אליי, קדימה. חומד, בוא מבין לבין. עכשיו רח ותבוא, חומד. לקרוב.
כדור! תן לו, תן לו, תן לו! עומד, עומד, לא מהר, עומד. עומד, ריקו! זה עכשיו! בראבו, טוב, זרו, בוא! קירת אונו, שרק. לך, נדב, ניקו. בדיוק, אחד עולה, שתיים נשארים גבוה, מתן ונתן. מייקל, אתה לבד, יואב תר על הקו, לבד, לבד, תורף קדימה, קדימה, קדימה. לא אחורה, לא אחורה, לא אחורה. מתן בור. צד שני יואב! אאוט, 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 אאוט שלהם. בואו לכיוון הכדור, מתן, בואו לאמצע. שרף, ותגיעו! בראבו ניקו. פס רדש ופתח. פס מהר, מהר. צד שני מהר. מתן צ'וק קדימה. קדימה, צא יובל, יש שטח. יופי גיא. לא, הנה מוחמד. יונתן. מתן, מתן, מהר, מהר.
מהר, מתן. פת. מהר, מייקל, מהר. תומב לקדימה. שם פנו שטח. מייקל, לך קדימה. יש, בקש. יואב, יואב, אגב. ניקו, לא סתם. אפשר לעזוב לבן, ניקו. ואז הרווחנו כדור. תראו את הקנים. אלמוג, בואו להחליף אותי, בואו. נו, יאללה, עבור 12 דקות. נו, שמישהו יבוא להחליף אותי. בואו נתן, פאט, זה תרועה דן לעומק, דן! יופי גיא, יותר מהר צלם, זה על השסר, מה אתה רוצה? הנה, אתה רואה, תפסתי. כולם, דן, דן, כולם. טוב, יובל. כל הכבוד, יואב. שמעיך.
15. יוצאים, שיוצאים, יוצאים כולה. לא לצאת סתם. שיעניו. שחר, בוא! פאט! סטאר, מהר! בין לבין יונתן! מהר, בוא נתן! יונתן! מצוין, בסדר, ניבוד אבל מתן עליך, ונגיע ליצן! לנסות לפעמים קדימה שאפשר! די, הלאה! בראבו, בראבו, טוב! מייקל, אל תבוא אליו, בן! מייקל, ברח, מתן בא! עוד אחד ניקו! זה עם הכדור! מייקל, לא לבוא! אל תבוא! לך שחר, לך! דן, בוא! בסדר, דן! דן! מי מרבר את המגרש? תשובה, לא סתם, זה קשה. זה תנועה יפה, יואב. אה, בבקשה. אני אצא לך לבים עכשיו, תגובה לי רבה. תה עם הכדור, תה. מתן, דן, תברכו ותבואו. מצוין. יאללה, צריך לעבור 20 דקות, מי בא? הוא יותר מהר למקור! עבר 20 דקות! כמה זמן עשית? אז עוד 2 דקות. אבל מה הקשר?
של של רמלה. לא, אתה מתן להם עכשיו? דן, שנר, שרה, תצרף. לא לאבד! לא לאבד! עבר, עבר, לירון, עבר 12 דקות. Come on.
שתשחק, לא שתשב, אתה שחק את הפצוע. יופי. יאללה, לך, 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 איי, ברח לו. מתן, תגיע. תגיע, כדור. מתן, אתם הולכים, מייקל. אבל הוא על החוזה עכשיו שלהם, הוא יקבל השלמת מכבי, ברור, ברור. עוד
צחי! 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 בוא! שלושים ושתיים עם הכדור. זו שחר. תן לו! דבק, ניקו, למה אתה אחורה? תן לו חזרה! חביב, לך קדימה, חביב, קדימה.
בואו אליו! דן, בואו! יופי, אייל! חביב! זה תנועה! וואו! שלושים ושבע. ניקו, ניקו, מקודם שחקן אחד אתם ארבע. למה לאבד את הכדור? למה לא לעשות כאילו הנותן קו כדי לדובר ולהתחיל חדש? אם אין אופציה. אביב, עשית תנועה קדימה, קדימה. דן! דובל, סב, מתן, בין לבין, אחריו, אחריו. תן לו נגיע. יופי, אייל. 39. יונתן, ואתה עומד באוויר גם בלי אף אחד. Thank you.
שיתחיל לצלם וכל פעם לדפות.